אתה מקודם דיברת על כוחות. מה זה בעצם כוחות? כוח מאיפה הגברת? נו? אני כאן מאחור, אני באתי עם אמא שלי. אני מהרצליה. כוח זה נקרא כל... אני לא יודע מה זה כוח, האמת. את צודקת, השאלה היא נכונה. אבל אני מרגיש תוצאה. נגיד אני זז. הוא מרגיש לחץ. אז אני מרגיש תוצאה מההשפעה של משהו עליי, שההשפעה הזאת, אני אומר, זה כוח משפיע עליי, כוח לוחץ, כוח עושה משהו. אני לא יודע אותו ולא מרגיש אותו, לא רואה אותו, לא מזהה אותו, אני מזהה רק התוצאה ממנו. אז כל דבר שעושה משהו במציאות, שאנחנו רואים רק התוצאה ממנו, הסיבה הזאת היא נקראת כוח. נו, ויש עוד הרבה. יש כוח הפועל בנפעל, שאנחנו הנפעלים, וכוח שפועל בנו הוא הבורא שמפעיל אותנו, ואנחנו צריכים לזהות אותו, ולפי המעשיך יקרנוך, אם אני לומד מה הוא עושה לי, מתוך זה אני יכול לגלות אותו. תודה. גם לך.